שלום וברכה לכולם. רבים מהמפגשים שלנו עסקו ישירות באגרסיביות הצבאית הישראלית ובהרץ ובחורבן העמוק שהצבא ושלוחותיו זורעים בעזה, בגדה, בלבנון ובאיראן. אך במהלך השנה האחרונה כמעט שלא עסקנו בטכנולוגיות הצבאיות המאפשרות את ההשמדה השיטתית שישראל מבצעת בעזה והתוקפנות שלה במקומות אחרים, ובראש ובראשונה בתעשיית הנשק המקומית ומסלולי הייצור, ייצוא, ייבוא הנשק המזינים ומחזקים אותה. בפרסום קצר של המכון למחקרי ביטחון לאומי, המגדיר את עצמו כמכון מחקר עצמאי, אך רבים מעמיתי המחקר שלו מגיעים ממערכת הביטחון הישראלית, נכתב כי, אני מצטטת, חלק ניכר מחימושי צה"ל, כגון טילי תמיר של מערכת כיפת ברזל, מערכת החץ, פגזי ארטילריה וטילים, דגמים מתקדמים של כטב"מים וחימושים מדויקים למטוסי קרב, מערכות מקם, התראה ולוחמה אלקטרונית, וכן מוצרי אלקטרוניקה וסייבר, כולם פיתוחים ישראלים מקוריים מיוצרים בחלקם בארצות הברית ובמדינות שונות באירופה על ידי חברות בת ישראליות או במסגרת מחויבויות הקשורות לסיוע אמריקאי. עוד נכתב כי, אני מצטטת שוב, ישראל היא אחת מ10 המדינות המובילות בעולם בייצוא נשק בהיקף שנתי של 12.5 מיליארד דולר נכון ל-22, כאשר רק כ-20-25% מהייצור מופנה לצרכים פנימיים. הציטוט הזה ממחיש עד כמה הקומפלקס הצבאי הישראלי אינו מתקיים בבידוד. הוא נשען על רשת ענפה של שיתופי פעולה כלכליים, תעשייתיים ופוליטיים, שמהם מפיקות מדינות וחברות ברחבי העולם, וישראל עצמה כמובן, רווחים עצומים. במובן זה, תעשיית הנשק והרווחים שהיא מייצרת בישראל ומחוצה לה אינם רק תוצאה של המלחמה, אלא גם אחד התנאים המאפשרים את המשכה. משום כך, המאבקים להטלת אמברגו נשק על ישראל נוגעים בלב המנגנון שמקיים את האלימות שבה אנחנו דנות פה בעיניים על עזה. היום אנחנו שמחות מאוד לארח אצלנו לשיחה על אמברגו הנשק את האקטיביסט יונתן שפירא, הפועל בשנים האחרונות באירופה לקידום מאבקים אלו. יונתן הוא פעיל ותיק שהשתתף במספר משטים לעזה והיה ממובילי מכתב הסירוב של טייסי חיל האוויר בשנת 2003. פעילותו הדיסידנטית רבת השנים הפכה אותו לדמות מרכזית במעגלי התנגדות רבים, ואנחנו מודות לו מאוד שהצטרף אלינו היום. יונתן ישוחח כרגיל במשך 8 דקות, ואחר כך נפתח את הבמה לדיון שלנו ל-12 דקות. אנא כתבו את השאלות שלכם בצ'אט. תודה רבה שוב יונתן, ואנחנו שמחות לשמוע ממך. תודה ליאור ועידו ואיילת וכל מי שכאן. אני בשום אופן לא מומחה בינלאומי לתעשיות הנשק וסחר נשק וכאלה דברים, אבל אני באמת חושב שזה אחד הדברים שבתור פעילים ואנשים שרוצים להפסיק את הג'נוסייד ואת האפרטהייד ואת כל הדברים שאנחנו מתנגדים אליהם, מאוד כדאי שנתחיל להתעסק בהם וללמד את עצמנו, לחנך את עצמנו מה קורה בעולם, ואיך כל הטירוף הזה ממשיך. כמו שליאור אמרה, אז התחלתי את דרכי בתור סרבן מחיל אוויר, אחר כך בכל מיני ארגונים בארץ, שיחות הרבה עם כל מיני ארגונים בחול, Jewish Voice for Peace, אם אתם מכירים, בארצות הברית, BDS, Boycott from Within, כל מי שתומך בחרם מתוך מדינת ישראל. בשנים האחרונות אני חי באוסלו, והקמנו פה ארגון שנקרא גם קולות יהודים, זה בנורווגית, אז זה נשמע קצת מוזר, אבל זה בעצם די דומה לדברים שאתם עושים בארץ, ולדברים ש-JVP וארגונים מקבילים עושים באירופה. הרבה פעילות משותפת עם פלסטיין קומיטיז בכל מיני מקומות, גם פה ספציפית איפה שאני גר, וגם באירופה וארצות הברית, והתנועה של שיפ טו גאזה, שזה בעצם מה שאנחנו שומעים בכל החודשים והשנים האחרונות, על הניסיונות לשבור את המצור באופן סמלי. אז הייתי על כמה מהניסיונות האלה, שלא צלחו, תמיד נעצרנו. אני יודע שגם זוהר רגב דיברה פה לפני כמה זמן ואחרים.
זהו, אז מה שחשבתי לנצל את הכמה דקות המעטות שיש לי פה, זה פשוט לידע אתכם על אתרים מסוימים שחלקם ממש התחילו בימים ממש אלה, ממש לפני כמה ימים ספורים, חלק כבר קיימים כמה חודשים, ואני חושב שלכל אחד מאיתנו יהיה ממש שווה להיכנס אליהם קצת ולשחות בתוכם. אני מתאר לעצמי שכולכם מבינים שלהפסיק את מכונת המלחמה הישראלית בכוח הזרוע, אנחנו לפחות לא נצליח. אני לגמרי בעד שיהיה איזה כוח שיפסיק את זה, שיבואו ויעשו התערבות בינלאומית שתפסיק את הזוועות שישראל עושה, אבל אין לנו את הכוח הזה כרגע. מה שכן יש, זה אנחנו המון אנשים, מיליוני אנשים בכל העולם שמרגישים כמונו, ונמצאים כל אחד ליד איזשהו מקור אספקה מסוים שמאפשר את המשך הג'נוסייד ואת המשך ההתחמשות המטורפת של המנגנון שמאפשר אותו. אז אולי עידו, אם תשתף את המפה של גלובל אינתיפאדה, אני יודע שהמילה קצת מפחידה, אבל מה זה אינתיפאדה? זה בעצם התקוממות, אנחנו רוצים להתקומם נגד המשך השחיטה של כל כך הרבה אזרחים. המפה הזאת בעצם היא גם באירופה כמו שאתם אומרים, אבל אפשר לזוז איתה ולהגיע אפילו לאפריקה ולאוסטרליה ולארצות הברית. הנה רואים שם בצפון אמריקה, בקנדה, דרום אמריקה אפילו, ברזיל. כל נקודה כזאת היא מציינת או מפעל נשק שמספק נשק לישראל, ביחסים עם ישראל עושה שיתוף טכנולוגיות וכאלה דברים, או נמל שממנו מסופק הנשק, או נתיבים של אוניות שנושאות את הנשק ומביאות אותו לישראל. אני לא זוכר כרגע את המספר, אבל בזמן השיא של הג'נוסייד, אני זוכר שזה היה כמויות מטורפות של מטוסים ואוניות שכל הזמן הגיעו לנמלי ישראל, באשדוד בעיקר אני חושב, ונחיתות בנתב"ג של משלוחי נשק עצומים. האספקה היא הייתה פשוט משהו שקשה לדמיין אותו, ויש את כל המספרים האלה, אין לי אותם פה כרגע איתי. מה שאני ופעילים אחרים עושים בנושא הזה, זה אנחנו מנסים תמיד לראות איפה יש משהו, נגיד אם אני עכשיו נמצא באוסלו, אני בודק, אני נכנס, אתה יכול לעידות, להיכנס למפה של נורווגיה, להתקרב שם, ואני רואה איפה יש מפעל קרוב למקום מגוריי, ואז זה יכול לעזור לי לחשוב ולתכנן איך אני יכול לעשות פעילות שאולי גם תגרום לאנשים לדעת קצת מה קורה, וגם אולי אפילו ממש לשבש את הפעילות. היו כל מיני דברים סימבוליים שקרו פה, למשל, עכשיו אנחנו רואים את האזור של אוסלו מקדימה, יש טיפה מצד שמאל מפעל שקוראים לו קונגסברג, הוא מייצר חלקים מה-F-35, האדיר מה שנקרא בחיל אוויר, המטוס הכי מתקדם, שלישראל יש כמה טייסות ממנו, ונורווגיה פה, אחרי שהם מדברים גבוהה גבוהה נגד דברים שישראל עושה, הם מרוויחים מיליארדים מהייצור של המטוס הזה, שכמובן זה נוסע מפה ללוקיד מרטין בארצות הברית, שם זה מחברים הכל, ואז המטוסים מגיעים לישראל. קצת מצפון לזה יש מפעל שנקרא נאמו, שבו, אני פשוט נותן לכם את הדוגמה על נורווגיה, כי פה אני קצת יותר מכיר, אבל זה עובד דומה בכל מקום. אז נאמו הוא מפעל נשק בבעלות הממשלה הנורווגית, 51% אני חושב, והוא מייצר רקטות מכל מיני סוגים, וטילי נ"ט וכל מיני דברים שאפילו יש לנו תמונות של חיילים ולוחמים בעזה משתמשים בנשק הספציפי שמיוצר על ידי נאמו, בגלל מגבלות שהחוק לא מאפשר להם למכור לישראל, אז יש להם חברת בת בארצות הברית, שקוראים לה נאמו משהו, והנשק מגיע לשם, שם הם מחברים אותו, והופ, לישראל, וכשמאמתים את הפוליטיקאים פה, אז הם אומרים, לא, אנחנו מוכרים את זה לארצות הברית, וארצות הברית תורמת את זה לישראל, אז אנחנו לא אחראים. וזה רק לסבר את האוזן על רמת הצביעות של כל הממשלות במדינות המערב,
גם אלה, כמו בנורווגיה, שנחשבות להכי הכי תקיפות נגד המדיניות של ישראל. ואחד הדברים שהבנו, שאם אנחנו רוצים ללחוץ איפשהו, זה במקומות האלה, ובאמת כשאנחנו לוחצים ועושים פעילויות על הדברים האלה, אנחנו רואים שהתגובות הן הכי הכי חזקות, כי את זה הכי הכי רוצים להשתיק. גם את הסחר נשק, וגם את ההשקעות העצומות בחברות נשק, או חברות טכנולוגיה שקשורות לחברות נשק, ובעצם ההבנה שהג'נוסייד יכול להמשיך בגלל שזה מקור לא אכזב, מקור איתן ובלתי נדלה לרווח שעושים ממנו המון תאגידים, המון חברות ומדינות, ממשלות. זאת מפה אחת באתר הזה שאני ממש ממליץ להיכנס אליו, של גלובל אינתיפאדה. אז זה פעילים בפרופיל חדש שהכינו, עשו עבודת שטח עצומה של ליקוט של המון המון מידע על הסחר נשק של ישראל בכל העולם. אפשר פשוט לגעת בכל מדינה, ואז אתה מקבל גם הסבר כללי על היקף הסחר, וגם אפשר להיכנס בפרוטרוט ממש לחברה אחרי חברה, כמה משקיעה כל חברה. במקרה שלי שאנחנו עושים את הפעילות פה בנורווגיה, בנורווגיה יש את קרן הנפט, שהיא אחת העשירות בעולם, אם לא העשירה בעולם, שמשקיעה מיליארדים בחברות, או שהן ישראליות, של חברות נשק ישראליות, או קשורות לחברות נשק ישראליות, או חברות בינלאומיות שמספקות טכנולוגיה ונשק לישראל. אפשר לראות את כל הנתונים ואת כל המספרים, הם ממש נכנסו לתוך כל הרשימות והקבצי נתונים בתוך הבנקים וכאלה. מה שזה חושף זה שוב את הצביעות הזאת של רוב מדינות המערב, שגם אלה שביקורתיות כלפי מה שישראל עושה, הן בעצם ממשיכות להרוויח בכיף מכל מה שאנחנו רואים. אני חושב שעוד שנייה תם זמני, אני רק אגיד משפט אחד, מחר, לגמרי במקרה, בדבלין שבאירלנד, מתחיל הקונגרס האנטי-ציוני, אני חושב השני, היה אחד לפני שנה בערך בווינה, אם אני לא טועה, ומחר מתחיל הקונגרס השני. אתם יכולים לראות את הדמויות שמדברות שם, אנשים מאוד מעניינים, אילן פאפה וחברים, פרנצ'סקה אלבנזי, פלסטינים, ישראלים, יהודים, אמריקאים, אירופאים מכל העולם, חיים בראשית, פרופסור חיים בראשית, אם אתם מכירים, ואני ממש ממליץ, דיברתי עם המארגנים אתמול, וכל הפאנלים וכל ההרצאות יהיו משודרות אונליין. זה גם הזדמנות ככה להתחבר לעוד פעילים מכל העולם, ולראות שאנחנו, גם כשאנחנו לפעמים מרגישים בודדים וכמושים, אז בעצם יש המון אנשים בכל העולם שקשורים ליהדות, לישראל, איכשהו אלינו, ואנחנו לא לבד. אפשר לעשות דברים, אפשר ללמוד על כל מה שקורה, ובכלל אני ממליץ תמיד ללמוד כמה שיותר על התחום שאנחנו הולכים למחות בו, לפני שאנחנו יוצאים לרחוב, וזה יעזור לנו להיות יותר מדויקים ויותר מכוונים. זהו, אני מקווה שכיסיתי בגדול. נהדר, תודה יונתן, כן בהחלט נתת לנו כיוונים מדויקים וחשובים. יש לנו כבר שאלות בצ'אט, ואולי גם עידו אני אבקש שתניח את הלינקים בצ'אט, כדי שאנשים יוכלו אחר כך לעקוב אחרי האינפורמציה. אז עידו שואל, מודה לך על הפעילות שלך, ושואל אם אתה יכול לומר שיש אפקט לפעילות נגד סחר הנשק עם ישראל. מצד אחד אני חושב שכן יש אפקט, בגלל שאנחנו רואים את התגובות המאוד מאוד קיצוניות של מבחינה משפטית נגד פעילים שעושים כל מיני מהלכים כאלה, אז אני חושב שיכול לתת לנו איזושהי אבן בוחן לראות אם מנסים להכניס אנשים שזרקו קצת צבע אדום על איזשהו שלוחה של מפעל של אלביט באנגליה, ומקבלים שנה מעצר או משהו כזה, ומשפטים ותביעות נוראיות, שבסוף רובם משוחררים, אז
כנראה שאנחנו נוגעים במקום הנכון, אני אומר רק מבחינת הדבר הזה. מבחינה מעשית, עוד לא ראינו שום תזוזה בעניינים האלה, אנחנו לא רואים שלישראל יש איזושהי בעיה מבחינת שעות טיסה ויכולת להפציץ, אבל אולי מבחינה יותר מקרו, ולראות איך ישראל פעלה בתקופה של ההתקפות על איראן והמלחמה הזאת, זה לא נראה שלישראל יש אורך נשימה גדול כמו שאולי היינו חושבים, וזה אומר שכן, ישראל תלויה לגמרי בשרשרת האספקה, ואם כנראה היו ממשיכים בתחלופת הטילים וההתקפות עוד כמה שבועות, כנראה שלא היו נשארים מיירטים וכאלה, ואז הסיטואציה הייתה לגמרי אחרת. לגבי כל הנעשה בשטחים ועזה, אני לא חושב שעדיין אנחנו רואים אפקט, אבל כמו בהרבה דברים אחרים, אני חושב שיש כרסום כזה מתחת לקרסט, מתחת לשכבה העליונה, ובאיזשהו שלב אנחנו יכולים להגיע לכלל לכדי קריסה. אני מאמין שלמשל במקומות כמו נורווגיה, או מקומות אחרים שדעת הקהל היא מאוד נגד מה שישראל עושה, והממשלות תמיד מסתירות את הרווח שלהם מכל הדברים האלה, שם הפוטנציאל הכי גדול. כי שם יש בעצם אי ההתאמה הכי מסיבי בין הבחירה הדמוקרטית לבין ההחלטות של הממשלות והתאגידים, ואז זה אומר שאם יהיה לחץ מספיק גדול, אנחנו נצליח למוטט את העסק הזה. אם נורווגיה מחר באמת מושכת את כל ההשקעות מחברות הנשק הישראליות, זאת תהיה רעידת אדמה עצומה. וליונתן, רואים למשל, לא מבחינת השקעות, אבל במפה של חלקי הנשק ונתיביהם, באמת רואים שנורווגיה היא אתר מיניסקולי, יחסית באמת לתפוצה, 2 מפעלים זה כלום. אז קודם כל יש עוד מפעל, ועכשיו בונים עוד איזה מפעל גדול, אבל נורווגיה היא בייחוד חלק מהשרשרת. זאת אומרת, אם בנורווגיה מפסיקים לייצר את החלקים של הגוף של ה-F-35, ולא מוכנים לשלוח את החלקים האלה ללוקהיד מרטין, אנחנו תוך כמה זמן נראה אפקט כאילו מוחשי על היכולת של חיל האוויר לתפקד. כי הרכיבים ספציפית, נגיד ספציפית על המטוס הזה, ה-F-35, הוא מיוצר אני חושב שאיזה 15 מדינות שונות, אם אני לא טועה. זאת אומרת, לוקהיד מרטין, שזו חברת נשק הכי גדולה בעולם, בארצות הברית כמובן, עשתה את זה מאוד בחוכמה, וחילקה את הייצור של החלקים של המטוס הזה, בין כל מיני חברות נאטו, בשביל שאי אפשר יהיה בקלות לבטל את הפרויקט. היו שם כל מיני עניינים כאלה כלכליים, וזאת אומרת שגם למקום קטן יחסית, עם מפעל אחד אפילו, אבל הוא מייצר את החלק הזה בכנף של F-35, אם אנחנו לא ניתן לחלקים האלה להגיע מפה, ועם כל ה-Free Palestine של החבר'ה פה באוסלו, יעמדו בנמל שממנו מגיעים החלפים האלה, ולא ייתנו לדברים לעבור, אז אשכרה יש לנו אפשרות להשפיע. אני לא אומר שזה יקרה עוד דקה, אבל אני חושב שהגלובליזציה הזאת של ייצור הנשק, היא גם נותנת לנו איזשהו יתרון, שיכול לאפשר לנו איזשהו מנוף לחץ. קטן, אבל עדיין מנוף לחץ יחסית רק לעמוד עם שלט וליצוק Stop the Genocide. האם בזמן הג'נוסייד הפעיל, לעומת השלב הלטנטי, נניח עכשיו בהפסקת האש, גרמניה אסרה על משלוח נשקים מסוימים לישראל, והיו גם מדינות, נדמה לי ספרד או איטליה, שאסרו על עגינה בנמלים שלהם. פעולות כאלה הן אפקטיביות, או שזה שוב איזושהי זריעת חול בעיניים, והם בעצם מוכרים דרך מדינה רביעית וכן הלאה? אני חושב שהרבה פעמים זה זריעת חול בעיניים, אבל לפעמים גם זריעת חול בעיניים היא איזשהו שלב שבסופו אנחנו אולי, בתקווה, נצליח לכופף את היד של אותם מקבלי ההחלטות במקומות כמו גרמניה. הרבה מהמקרים שבהם גם בגרמניה, גם בספרד, גם בנורווגיה, אפשר לראות קורלציה בין ההצהרה הזאת
למשל, אני אתן דוגמה, לפני שנה וחצי בערך, נורווגיה פתאום הצהירה שמושכים השקעות מחברת מנועי בית שמש או משהו כזה. ועכשיו, אנחנו כבר חודשים מנסים להעביר את המידע על זה, הם יודעים על זה טוב מאוד, אבל הלחץ על הממשלה היה כל כך גדול, ואנשים פשוט ישנו בתוך הפרוזדורים של משרדי הממשלה שם, שבאיזשהו שלב הם היו צריכים לזרוק איזה קצת כחול בעיניים, כמו שאת אומרת, אבל תוך כדי הם המשיכו את כל ההשקעות בחברות הגדולות. אז הרבה מזה זה טריקים של פוליטיקאים, אבל גם מהטריקים האלה אנחנו למדים שאין משהו אחר חוץ מעוד ועוד ועוד לחץ על הדבר הזה, וכשאני אומר לחץ, אז אני גם אומר להיכנס ולעשות סבוטאז'. אני לגמרי תומך בכל הדברים שנגיד אתם בארץ לא יכולים בחופשיות אולי להגיד את זה, אבל כן, כשאני יודע שעכשיו מפעל מייצר גז שהולך להיות להרוג אנשים בקרמטוריום ובמקלחות של גזים, אין לי שום בעיה שפעילים יפרצו למפעל הזה ויעשו בו שמות. עכשיו, אנחנו יודעים שרוב הדברים האלה הם תמיד במרחב הסימבולי, אבל המרחב הסימבולי הוא מצית את התקווה אצל אנשים אחרים, והוא נותן רעיונות לעוד אנשים, ולכן אני מאוד מאוד בעד גם הדבר הזה, וזה קורה, זה קורה, ובכל מקום, אני לא יודע אם אתם מכירים, אפילו בעבר היה ארגון שנקרא פלאושר, וחיטטו חרבותם מהזה, וזה היה בעיקר נזירות ונזירים ואנשים מאוד מאוד דתיים נוצרים, פציפיסטים, בקנדה, בארצות הברית, שהצליחו להיכנס למפעלי נשק, צוללות גרעיניות, ועם פטישים ומקושים לעשות נזק מאוד מאוד כבד, ואז לשבת על הטיל הזה, על הצוללת הזאת, ולחכות שיבואו לעצור אותם. אז יש גם דברים כאלה שקורים בעולם. היום זה הולך ונעשה הרבה יותר קשה עם כל המערכות מצלמות וכאלה דברים, אבל זה בהחלט משהו שאני חושב שראוי לעודד. יונתן, הזמן שלנו למעשה תם, יש עוד שאלות חשובות בצ'אט, אבל אני חושבת שלא נספיק להגיע אליהן. אני רוצה להודות לך מאוד על המידע הקריטי ועל זה שאתה הצטת את הדמיון עם ההזמנה להצית את המרחבים הסימבוליים, ושוב תודה רבה על המפגש הזה, תודה רבה על הפעילות ארוכת השנים שלך, ואנחנו מסיימות לשבוע הזה. תודה רבה לכולכן וכולכם שהייתם כאן איתנו. בשבוע הבא ניפגש עם דוקטור דותן הלוי ביום שני. אנא הצטרפו אלינו. ביום חמישי אנחנו נשלח גם מידע מלא לגבי התוכנית של שבוע הבא. תודה ולהתראות. ביי ביי. ולהתראות.